להיות עם ככל העמים, הרי זה לרכוש את הזכות להיות אנוכי ככל העמים, מוכה עיוורון כמוהם, יהיר ככל העמים. אבל כל ההיסטוריה של ישראל מתקוממת כנגד כוח שהינו רק כוח, ועוצמה שהיא רק עוצמה. כוח ועוצמה אינם אלא סמלים. ואולי אי הצדק הגדול ביותר המכביד על ישראל, הוא שאין לה זכות להיות בלתי צודקת. הביטו בה, הנה היא כאן, כמו ישראל. צריך להבין אותה, לדבר אליה, אולי להזכיר לה לפעמים שאי צדק על אדמת ישראל גרוע מאי צדק בכל מקום אחר. כי אותה ארץ היא הכופר והתשלום על אי צדק. ואנא, חישבו גם על הסכנות האורבות לה, ועד כמה אין היא אשמה בהן. אך קודם כל, הביטו בה עד היותה חידה, כמו אלה המילים שחוזרים עליהן ללא הפסק, ולפתע שוב אין מכירים אותן. עד שמכל הדברים הסתומים בעולם הזה, הסתום מכל הוא עצם היותה פה, מול פנינו, כמו ציפור, כמו ספרה, כמו סמל.